שלום מייפלרים, היום אני עומד להציג לכם את הקלאס שיצא לפני כמעט שבוע, את הפינגבין קלאס. הפינגבין קלאס זה קלאס חדש שנוצר בשביל 1 באפריל ב-KMST, אבל החליטו, יודעים מה? בואו נוסיף אותו ל-GMS, כי למה לא? אז הקלאס הזה יימחק ב6 באוקטובר, זה אומר שיש לכם חודש ורבע, פחות אפילו, לשחק עם הקלאס הזה. אני יודע שאני מעלה את הסרטון הזה טיפה מאוחר מדי, אבל עדיין יש זמן לכל דבר. אז בעיקרון, הקלאס מעולה, אבל טיפה חלש בהתחלה, אם אין לכם דברים טובים. אז הדבר ראשון שנראה לי הכי מעניין, שפינגבין הוא ג'נדרלס, זה אומר שאין לו מין. ואתם גם מקבלים איתו כל מיני דברים חינמיים, כמו אתם ראיתם את הניים טאג ואת הפינגבין פט, שזה די נחמד, ואתם גם מקבלים איתו פט פוד ופושנים בכלל, ואתם מקבלים איתו כל מיני דברים אחרים, אבל האביליטיז שלו די חזקות האמת. בהתחלה כשאני התחלתי לשחק עם הפינגבין, הייתי כזה, הקלאס די מוזר ונראה גם די OP, אבל הוא די חלש האמת, וכאילו הייתי כזה טוב. אז הקלאס סבבה, הוא לא OP מדי והוא לא חלש מדי, אבל דבר מעניין שמצאתי אצל הפינגבין זה שיש לו רון מיוחד שמגדיל אותו, שאנחנו נראה את זה עוד מעט. אבל העבודה הראשונה זה האמת העבודה שנותן לכם את הסקיל שאתם כנראה תשתמשו בו הכי הרבה זמן, שזה רול אובר, שכנראה נגן עכשיו על המסך. הנה אתם רואים שזה הסקיל שאתם כנראה תשתמשו בו הכי הרבה, כי זה עושה טון הדמג' וזה מגיע לכל פלטפורמות. עכשיו, מה שלא ידעתי כשצילמתי את הסרטון הזה זה שבעצם אתה יכול לקפוץ גם עם האביליטי הזאת. זה אומר שאתם לא יכולים ללכת רק בכיוון אחד, אתם יכולים גם ללכת בשני הכיוונים ואתם גם יכולים לקפוץ עם האביליטי הזאת, שזה אומר שזה די overpowered, אבל זה גם ממש טוב. ועכשיו גם השתמשתי בפט ניים טאג כי אני רציתי לתת שם לפינגבין שלי, אבל זה לא משהו שצריך לעניין אתכם. אז בעיקרון פינגבין עבודה אחד לא הכי משהו. עכשיו דבר אחד שטוב בפינגבין זה שאתם לא צריכים לעשות ג'וב אדוונס, זה עושה לכם ג'וב אדוונס אוטומטי, אבל עבודה שנייה זה נראה לי העבודה הכי אופית שיש, כי אתם מקבלים את המתקפת פוגו הזאת שעושה יותר מ-4,000 דמג', שהייתי אומר שבשביל כאילו ג'וב רמה 30 זה די הרבה, כי האבן שלי עושה בקושי 4,000 והוא רמה 50, אבל לא הפסקתי את הפינגבין שלי לרמה 60 כדי להשיג את האביליטיז האחרים, אבל כאילו אתם יכולים להשיג רמה 60 ולבדוק את זה בעצמכם. אבל אני כן יודע שאתה מקבל איזה צמח או משהו כזה, וכן יש עוד כל מיני דברים שאני לא עומד לחסות אותם. אני רוצה שאתם תשחקו עם הקלאס ותבדקו הכל לבד. בעיקרון, אני חושב שפינגבין זה קלאס מעולה, אתם מקבלים איתו פט חינמי שיביא לכם את כל הכסף שאתם מקבלים. זה בעיקרון קלאס ממש טוב, וגם אם אתם רוצים כאילו לבדוק את כל שאר הדברים, כמובן האתר של נקסון יהיה בדסקריפשן שתוכלו ללכת לבדוק, וגם אם אתם רוצים לשים אקוויפ על הפינגבין, זה צריך להיות warrior equipment, זה לא יכול להיות פיפו או כל שאר הדברים, צריך להיות רק warrior equipment. אבל זה בעיקרון יהיה כל הסרטון. אני מקווה מאוד שנהנתם. עוד סרטונים בקרוב, ואני אראה לכם פעם הבאה. יאללה ביי.